חג שמח, חג שמח לתנועת נחלה, לחברי הגרעינים, למשפחות, לאוהבי העם, לאוהבי הארץ. כן, זו ארץ ישראל שלנו. אנחנו מורגלים הרבה מאוד שנים לצטט את הרב חרלאפ, שהסביר לנו את הנקודה העיקרית, שמסתכלים איפה הגויים נלחמים, זאת הנקודה שדרכה הכל מתברר. והיו מי, כן, היו שנים שחשבנו שאפשר להפנות עורף לנקודה העיקרית, והנה רואים עכשיו איך סביב הנקודה הזאת של ארץ ישראל והאחזות בה והבנייה שלה וההתיישבות בה הכל מתברר. מתבררת האחדות של עם ישראל שחוזרת השנה, והערבות ההדדית והאהבה בינינו, והכבוד הלאומי והגאווה הלאומית והביטחון והחיבור לריבונו של עולם וליסוד הלאומי שלנו. כמה התעוררות גדולה בשנה הזאת סביב המלחמה שנכפתה עלינו. נכפתה עלינו מכיוון שהפקרנו חבלי מולדת. כולנו היינו פה באזורים האלה וניסינו ונאבקנו והתחננו והפצרנו לא לעשות את האיוולת הנוראה, לא להחריב חבל ארץ פורח, יישובים יפים כל כך, חקלאות מתקדמת כל כך. התחננו לא לפגוע בביטחון, ידענו שזה מה שיקרה, הזהרנו. ולצערנו לא שמעו לנו. וקיבלנו כולנו את מה שקיבלנו, והתעוררנו ברוך השם בשנה הזאת. ותראו, תראו את כל הסקרים. עם ישראל רוצה שנחזור חזרה. כשבאתי פה באוטו שמעתי מישהו ברמקול צועק לכו לעזה. נו, לשם אנחנו הולכים. אנחנו הולכים, עזה היא חלק מארץ ישראל, והלקח המרכזי של השנה האחרונה, ועם ישראל ברובו הגדול מבין אותו, שאיפה שיש התיישבות, יש ביטחון, איפה שיש נוכחות אזרחית, יש נוכחות צבאית. תראו, אין ויכוח על זה שצהל ישלוט בעזה הרבה מאוד שנים, כדי להסיר את האיום שנשקף ממנה ולהבטיח את הביטחון של מדינת ישראל. ומי שיש לו עיניים בראש יודע שבלי שתהיה נוכחות אזרחית התיישבותית לא אפשר יהיה להחזיק צבא לאורך זמן. בלבנון לא הייתה התיישבות, אז קמו ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית וברחנו מלבנון. ואם אנחנו רוצים שיהיה פה ביטחון וכל היישובים הנפלאים האלה אצל כל החלוצים הגיבורים בבארי, בכפר עזה, בנחל עוז, בסדרות, באופקים, כדי שפה יהיה ביטחון, אז בעזה צריכה להיות נוכחות יהודית גדולה, משמעותית, גם כארץ ישראל שלנו, וגם כי זו הדרך היחידה לשמור על הביטחון. אז אנחנו מתקנים בעזרת השם. אמרה קודם המלכה, שאנחנו זוכים לתקן הרבה מאוד ביהודה ליטל, כן, נכון, הגיבורה והנחושה, והמצליחה, כמו שאומרת פה דניאלה, וצריך להגיד מחיאות כפיים גדולות לדניאלה ולליטל ול... צבי אלימלך, למה אתה עומד מאחורה? באמת, לכל הצדיקים האלה, המאמינים והנחושים של ארץ ישראל, ואנחנו באמת זוכים ביהודה ושומרון לתקן הרבה מאוד, ובחומש כבר יש התיישבות חוקית ומסודרת, בסמכות וברשות, ואנחנו מתקנים בשנה הזאת את החטא הנורא של הגירוש מגוש קטיף, ושילמנו על זה מחירים כבדים. אנחנו אומרים לאבא שבשמיים, שילמנו מספיק. עכשיו אנחנו רוצים בעזרת השם ניצחון בשובה ובנחת. שהקדוש ברוך הוא ישמור על כל הלוחמים הגיבורים שלנו שנמצאים פה קרוב, ומביאים לנו את הניצחון ואת הביטחון, וזוקפים לנו את הכבוד הלאומי ואת הגאווה הלאומית. ושהקדוש ברוך הוא ייתן עצה טובה בקרב המנהיגים, ללכת עד הסוף, לנצח, להסיר את האיום, וליישב מחדש את רצועת עזה בהתיישבות יהודית אמיצה, ציונית, חלוצית, נחושה וגיבורה בשם כל ישראל. אנחנו שליחים של עם ישראל, הוא ברובו כבר מבין את זה, והוא בעזרת השם כולו, גם מי שעוד לא מבין, יבין. עם ישראל חי, חג שמח, ובעזרת השם בבניין הארץ ננוחם באמת, לא כסיסמה. תודה רבה.